Ah,
לא אומר קונה לי דברים. המדריך הכי. לקח לך את זה. אתה יודע, לא? תמיד שאני הולך איתו לאכול, אני מה זה מתעייף? הלכתי משה לאכול, זה מה זה מעייף? כאן מצא לי לחם, אותו אחת לחם מצא לי לחם. שיש מי לראה במלצר בריון, זה נותק. אני מציא לחם ממשה. חוויה יש כאלה.